קפץ לאוויר וחשב על למסור מאחורי הגב, ואז הבין שאין לו למי. אז זה פשוט בית כדור. רק טייסים מקבלים החלטות באוויר. אני יודע שאתה מחפש משהו. מנהי, מה שמעת מרמי אדר? רמי אדר אומר לשחקנים, זה חבל כי אנחנו משחקים כל כך טוב, אנחנו מוציאים לפועל מצוין בהתקפה, אבל אז טעויות כל כך קטנות של חוסר ריכוז, של חוסר תשומת לב, והפועל ירושלים בורחת לנו כמעט לפער דו-ספרתי.